גם אשתף שאני כבר כמה שנים רוצה איכשהו להתחיל לעסוק בגילאים צעירים יותר. ובערך לפני 2-3 התגבשתי עם החלטה ללמוד יוגה לילדים. לקח לי זמן להביא את עצמי לזה, וגם אני דיברתי עם אסנת שנה לפני שהקורס הזה נפתח. אני כל כך שמחה שעשיתי את זה. קודם כל מאוד נהניתי, למדתי המון. הקורס היה מובנה בצורה מאוד מאוד טובה, מאוד ברורה. אתן קבוצה מדהימה. אסנת, תודה שתמיד היית, באמת הרגשתי שתמיד היית זמינה לכל שאלה, לכל התייעצות הכי קטנה, ולי זה ממש ממש חשוב. זהו, אני מחכה כבר ככה להשתמש בכל הדברים האלה. אני מרגישה שיצאתי עם ממש מגוון של רעיונות ודברים. תודה. אני רציתי להגיד תודה. אני נהניתי. אני באתי לפה בראש מאוד מאוד פתוח ונורא נהניתי. למדתי המון תוך כדי. אני חושבת שכאילו, באמת, אני חושבת שזכיתי בקבוצה מהממת, וזה הפך את כל הלימוד למשהו הרבה יותר נעים וכיף. בא לי עוד, אני לא אשקר, בא לי לדעת עוד, ללמוד עוד, וזהו, בגדול תודה. ותודה שתמיד היית שם כאילו להעיר ועם עין באלף, וזהו. טוב. אז אני כבר ברעיון של הקורס יוגה כבר כמה שנים, איתך אני בקשר כבר ממאי הקודם נראה לי, כזה. ואני שמחה שבסוף באמת זה קרה, אחרי כמה שנים. היה מהמם, היה מעניין, היה מלמד, פותח את המחשבה, זה לא יודעת, זה באמת משהו שאני ככה, דברים שאני אלך איתם עוד הרבה זמן, הרבה שנים. תודה רבה לכל הבנות שיצרנו פה קבוצה מקסימה ותומכת ונהדרת, ותודה לך אסנת על כל התהליך הזה. זהו, בטח עברה דקה. תודה רבה. מיטל היקרה. אז אני רוצה להגיד המון תודה, שנהניתי מאוד מהקורס. אני חושבת שזה ממש הנגיש לי את העולם הילדים, כלומר מהבחינה הזאת. אני יותר עובדת עם מבוגרים, גם במקצוע של קלינאית וגם כמדריכת יוגה. אני חושבת שזה פתח לי את כל העולם של באמת איך להנגיש את הדבר היפה הזה גם לילדים. באמת גם מבחינת התכנים, גם באיך, גם הרבה שאלות שעלו, אז תמיד באמת הייתה דלת פתוחה לשאלות וסבלנות. ונהניתי נורא מהאנשים כאן, מהקבוצה. הייתה קבוצה מקסימה, עם אנרגיות מאוד חיוביות. ותודה לכולם. אז הקורס עזר לי לקבל מושג על מה זה יוגה ילדים. זה בהחלט פתח לי כל מיני כיווני חשיבה. מאוד נהניתי להגיע.